נצרף לדיון את חברת הכנסת דוקטור ענת ברקו, את באולפן בירושלים, אבל היא ישובה. כן, הופתעת בעצם מההודעה, גם עם חצי הודעה של בתי החולים, שאכן יש הפרדה במחלקות יולדות. כן, בהחלט, כי מה, כשאני ילדתי וכל החמולה העיראקית שלי הגיעה, לא הייתה שום בעיה. אני לא רואה בזה שום סיבה שתהיה הפרדה. וברור שזה לא משרת אף אחד. אני חושבת שדווקא כשרואים בבתי חולים רופאים ואחיות וכולם עובדים ביחד בהרמוניה מלאה באופן מקצועי, וזה הייצוג והפנים היפות של מדינת ישראל, ובאמת כולל כשאני באתי עם ביתי החיילת טיפל ברופא ערבי, לא הייתה שום בעיה, לא ראיתי איזו התייחסות מיוחדת בגלל שהיא לבשה מדהים. לכן אין שום סיבה שתהיה הפרדה כזאת. אבל מה היה הטיעון שלהם? אני לוקח גם הדוגמה שאני שכבתי בבית חולים בניתוח אפנדיצית בהדסה הר הצופים, בירושלים קוראים לו גם הדסה איסוויה, ואין הפרדה במחלקות כירורגיות, במחלקות פנימיות וכולי, זה חדרים מעורבים. למה במחלקות ילדות, שנייה, דוקטור ברקו, מה הסיבה שהם אמרו? הרופאה שהייתה נכחה בדיון דיברה על העדפות של היולדות עצמן. אבל לדעתי זה בית חולים ציבורי ואין כאן מקום להעדפות מיוחדות, ולכן צריך פשוט לפי סדר הלידות לשבץ בחדרים, וזהו. אני לא רואה בזה משהו ששווה התייחסות. זה ברור שזה בא משני הצדדים, זה לא בא רק... לא, כן, אבל השאלה מאיפה ירדה הנחיה? כמה זמן חבר הכנסת חאג' יחיא נתנו לכם תשובה? כמה שנים זה מתבצע כך? אם לא נתנו תשובה, אם לא קבעו לוחות זמנים, ואפילו באו ותרצו, כאילו שאין את הבעיה הזו, זה פשוט נשים מבקשות, ואחר כך אמרתי, סתרו את עצמם, הן לא מבקשות, וזה בניגוד להנחיות של משרד הבריאות, וזה בניגוד לחוק. ולכן צריכה להיות אכיפה בנושא הזה מצד משרד הבריאות, נקודה. אני מסכים, אבל אגב, יש טענה מוצדקת, לפחות חלק מהאנשים קשה להם המולה, אני לא מדבר דת כזו או אחרת, עדה כזו או אחרת. האם אי אפשר פשוט לקיים את ההנחיות בבתי חולים, שפשוט חדרי היולדות לא יהפכו למקומות המוניות? ההנחיות קיימות. שיקיימו את ההנחיות שלהם, הכנסו משפחות. סליחה, ההנחיות קיימות, וזה מדמיונם של אנשים שיש להם דמיון חולה. אז אין תחפלות, כי מי שקובע את המספר המבקרים, שעות הביקור וכמה אנשים יכולים להיכנס לחדר אצל היולדת עם הנהלת בתי החולים, אז הם לא נותנים לבוא ולעשות חפלות בכלל, כי זה לא נכון. באמת, דוקטור ברקו, שאת לא דוקטור MD, את יכולה להבין מה גרם לבתי חולים, אומר פה חבר הכנסת חאג' יחיא, שאין בקשה מהחולות, לא החולות, חס וחלילה, מהיולדות להפרדה, שזה מגיע מראש, אומרים, יכול להיות שזה פשוט אומרים, אנחנו לא רוצים להגיע בכלל לחיכוך, אז מלכתחילה אנחנו עושים, אומרים, אנחנו מפרידים כוחות בגלל כל המצב, ולא נתכחש למצב הגיאופוליטי הפנימי והחיצוני. למה במחלקות אחרות זה לא קיים? בדיוק, אני שואל, אבל אולי בביקורים בכלל, בהרבה מאוד מקרים, יכולים להיות דבר נהדר לחולים, והם דבר נהדר לחולים, או ליולדות. אבל מצד שני, כשיש באותו חדר מספר יולדות, או מספר חולים, יש בעיה עם זה, זה בהחלט מכביד ופוגע בפרטיות. לכן צריך לצמצם את מספר האנשים שמבקרים, ולאפשר שעות ביקור. אולי להקפיד על זה באופן נוקשה יותר. ולי באופן אישי, הדבר שהכי הפריע לאחר שאני ילדתי, הייתה הטלוויזיה שפעלה ובקולי קולות. אז זה באמת, זה קשה. בסך הכל צריך להבין שנשים אחרי לידה, זו חוויה שהיא חוויה... היה חבר כנסת שחוץ מכמובן, אני מניח חבר כנסת מוטט, שהוא לא השתתף בדיון, אבל היה חבר כנסת שצדד בהפרדה הזאת, ולו משני הצדדים? אני לא שמעתי על זה, אבל אני יכולה להגיד לך שחבר הכנסת סמוטריץ' גם דוגל בהפרדת חיילות וחיילים. אני הצעתי לו להפריד בנים ובנות בפגייה, בצחוק, אבל זה ממש משהו שהוא... מאוד בעייתי בראייה שלי. למה אתם אומרים שזה אפרטהייד? הרי למעט בנושא היולדות, ששוב, אנחנו מגלים שזה לא הנחיה רשמית, זה כמעט וולונטרי, ואמרנו, יש גם רופאים ואחיות ערביות שלוקחים חלק בהנחיה. למה אתם אומרים אפרטהייד? הרי אם יש מקום של דו-קיום במדינת ישראל, שאתה רואה את זה במו עיניך, זה בבתי חולים.
למה להוציא דיבתה, שאתה רוצה להוציא דיבתה של המדינה, ככה על מקום אחר. אז בוא נגיד ככה. כן. מה שנאמר, ואתם כאילו מוצאים את הדברים מהקשרה, מה שנאמר ועל ידי חבר כנסת דוקטור יוסף ג'בארין, אמר שזה סימנים של אפרטהייד, חקרתי אפרטהייד בארצות הברית, לעניין של השחורים, וזה אלה הסימנים להתחיל להפריד, ודיבר על ברזים שהיו שונים ודברים כאלה, ואמר שאנחנו לא רוצים להגיע לשם. אז זה העניין. אנשים כאילו לא הבינו את זה נכון, ואז הגיעו. אז יפה, אז מודה ועוזב ירוחם, אצלנו מציינים. לא, זה לא בדיוק מה שנאמר. אני ישבתי שם, וזה לא בדיוק מה שנאמר. זה מה שנאמר, וזה גם מצולם ומוקלט. רגע, הנה, רגע, בוא נשמע, אולי אני בכל זאת נייצר פה עימות, כי אתם מסכימים לי מדי. דוקטור ברקו, כן נאמרת שיש אפרטהייד בבתי חולים? מה שעשה חבר הכנסת ג'בארין, הוא הציג תמונה עם ברזים ללבנים וברזים לשחורים. הוא באופן עקרוני גם משתתף בהרבה מאוד הרצאות בחול לטובת ה-BDS, חזר הכניסה, מדבר על אפרטהייד, כשהוא יושב בפרלמנט ישראלי עם תעודת זהות ישראלית, עם דרכון דיפלומטי, ומדבר על אפרטהייד, שזה סיוע של האבסורד, אבל זה מה שהוא עושה, והוא עושה את זה בהרבה מאוד הזדמנויות. לפחות אפשר להשאיר אתכם בסתימת פיות. זה לא רק סתם היה דיון על אפרטהייד, שכמובן לא הייתה הסכמה על הדבר הזה, וגם אני כחברת כנסת מהליכוד, כמובן יוצאת נגד הדבר הזה. זה לא נכון, זה לא תקין. אבל בין זה לבין אפרטהייד, המרחק הוא רב, כשיש לך רופאים יהודים ורופאים ערבים, שכולם עובדים ביחד, ובבית החולים יושבים, נמצאים החולים כולם ביחד, בבתי החולים הציבוריים. זה יוצאת בעדכם. אם זה אפרטהייד, אתם יכולים למצוא יותר כאילו רגע, מה זה אפרטהייד? גם היו רמזים לאפליות כאלה ואחרות של יהודים, עם רמזים לנאציזם כזה ואחרות. זה לא בסדר. אסור לו להיכנס. זה משהו אחר בכלל, אתה לוקח את זה ממש בכיוון אחר. אפרטהייד זה הפרדה על רקע גזע, נקודה. זה אפרטהייד. עכשיו, אם עושים את זה, אם עושים את זה על הרקע הזה, ומה שהזהיר חבר כנסת ג'בארין, הזהיר מהסימנים האלה. כי הוא גם... בחוץ לארץ הוא בא ואומר ש... אבל אתה בעצמך מודה, ואתה רואה, מי שיוצאת ויוצאת נגד חבר הכנסת מוטריץ, זה חברת הכנסת ברקו, לא יפה, ומדברים גם, ואתה רואה שיש הסכמה מוחלטת בין ח"כים יהודים וח"כים ערבים, שזה לא ראוי, ההפרדה הזו. אז מה, אז איפה האפרטהייד? לא. עוד פעם, אתה מוביל את זה לכיוון הזה. אני אומר לך, חד משמעי, זה הסימנים, ואנחנו מזהירים מהסימנים האלה. שיזהרו בדבריהם, באמת. יוצאים נגד מדינת ישראל ומוצאים דיבתה רעה בכל הזדמנות. חברת הכנסת ברקו, בוא נאפשר לו לסיים את דבריו. תודה. מה שדיבר סמוטריץ', דיבר דברים חמורים מאוד שמחייבים חקירה, וכבר יש פניות ליועץ המשפטי לממשלה לחקור את זה על הרקע של הגזע. תציעו לחקור אותו באמצעות חוקה שהיה? עוד פעם, שיחקרו אותו, ואחרי שיגיעו למסקנות של החקירה, אנחנו יודעים. אבל מה שהוא דיבר על הפרדה, לפי ודירגת הדם, ואנחנו יודעים מי דירגת הדם ולאן הגיע. זה דירג אנשים. אני חושב שדבריו של סמוטריץ' כולל ראשי מפלגתו יצאו, גם השר בנט וגם השרה שקד יצאו באופן נחרץ כנגד הדברים שלו. זה לא מספיק. מה שהוא אמר, אנחנו לא שמענו ממנו חזרה. תשמע, גם אתם, תסלח לי, אתה יצאת הרגע. תן להשלים את המשפט. סליחה. ואם הוא מדבר על ילד בן יומו, שבעוד 20 שנים, הוא יבוא ויהרוג את הבן שלו, אז אולי הגיע הזמן גם שישלים את זה, ויגיד, הקם להורגך, השכם והורגו, וילך לרצוח גם את הילד הקטן, כי מי שעשה את זה, כי מי שעשה את זה בהיסטוריה, זה היה פרעו, וכולם יודעים נגד מי. אראל, אני רוצה להגיד לך שדווקא האמירה הזאת של חברי, חבר הכנסת חאג' יחיא, היא מזכירה לי את האמירה של מחמוד הזהר מהחמאס, שדיבר על כך שהילדים האלה, היהודים, יהיו חיילים, למה לא להרוג אותם כשהם תינוקות? זה היה הרציונל שהוא נתן. אבל אני רוצה לדבר על הפרדה מסוג אחר. בוועדה למעמד האישה, יושבת ראש הוועדה, חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, בעצם מנהלת דיונים במשך שם מושב שלם ללא שום נציגות של צה"ל, במובן הזה שהמילה צה"ל לא מופיעה בסדר היום באף דיון. אני רוצה רק להזכיר ולומר, אני קצינה בכירה בצה"ל. קיבלת על זה תשובה. והמקום הזה היה לי כבית... קיבלת תשובה היום בוועדה. אני לא הפרעתי לך. בסדר. והמקום הזה היה לי כבית שנים רבות. אנחנו בעצם עזרנו לעצב את החוק
למניעת הטרדה מינית, דיברנו על פריצת מקצועות של חיילות בצבא, אפליה מגדרית, ואני רואה אפליה בתוך הוועדה למעמד האישה, כשבפירוש בתחילת תפקידה הצהירה יושבת ראש הוועדה. יש גם חיילות ערביות עכשיו בצבא, חיילות ערביות נוצרות, הן עדיין צ'כות ערביות. ברור, אבל הן מוכרות. חבר הכנסת חאג' יחיא, מה הייתה התשובה? שנייה, חברת הכנסת ברקו, מה התשובה שנתתם לה? התשובה, היא פנתה לחבר הכנסת ברקו ואמרה לה, לא הצגת, לא את ולא מישהו אחר נושא. לא ביקשתם נושא לדיון שיש צורך בו במעורבות חיילות, ואז אם יהיה נושא שיש בו, אני אזמן את הנציגות שלהם. טוב, אנחנו קצרים בזמן. וגם חברת כנסת רויטל סוויד נתנה לה אותה תשובה. אני ממש שמחה, כי רויטל סוויד גם לא שמה לב שלא היה דיון אחד שחיילות צהל היו בו. אז זה ממש, היא חברת ועדה והיא לא שמה לב לזה. התשובה שקיבלת שלא היה נושא שמחייב הזמנת... אוקיי. אני מאוד מודה לך. שנה שלמה חיילות לא רואים מדהים בוועדה. ברקו, אני רציתי...